אני בא מכל עצמי מכירה לי שאני קורא את זה סוף, שתיים לפעמים. לא רגיל לזה. אני אעשה עם המתגן, עם המשפחה שלי, ועם החברים שלי, ואנשים מפותחים. מה אתה מכיר את המשפחה שלנו? מאחל לא רק לי, לכל המדינת ישראל באשר הם, שיש שנה טובה, שנה שמחה, שנה של אהבה, שנה של ידיעה, שנה של סיפוק עצמי, של הגשמות, של הצעות חדשות. תודה רבה חמודים. תודה רבה.